גם אותי. אני יודע, אבל אם זו... די, די. אתה טוב, אריה. כן? אז תגיעו אותי, לא כמו... אתה יודע שבריקוד לא תיאגת אותו? לא הצלחתי. המחשב שלי לא עבד ולא הכלתי בפלאפון, זה לא הרשה לי. אבל תקשיבי, תעלי את זה לפייסבוק, אבל תשלחי לי הודעה עכשיו. בסדר? אל בקלה! יאללה רז. הופה! יוסי, אחר כך תבוא שנייה לפה, אוקיי? אני צריכה להגיד לך משהו. לא, לא, תמשיך, תעשה. אם אמותי עזר לך. איך את דקה וחצי? אל תדקפוץ. כי לא, כי זה... כן. יתה אבל הוא אפילו לא מגיע למסרון הירוק, מה זה משנה? גש, גש, סוב אליי, סוב אליי. יאללה. אני יכולה לקפוץ יותר טוב מזה. לא. לא, אי אפשר. לא, אני אידיאליסט ואתה לא. אני אפרק את הרדיו שלך! עכשיו אני עושה להם פעולות בעיר, אבל עוד מעט אתה המחוס שתמיד רוצה להראות חייב להוציא אותם ולעזור לי להוציא אותם. חוץ מזה אני צריכה להישאר, אוקיי? אני יכול להוציא את העמית, כיתה ט'? מה? לא תזמית, כיתה ט'. אוקיי? אוקיי. לא עכשיו, כאילו בסדר. מה עכשיו? How do you do it, Valentin? היי, אנחנו... חדש, קייט חדש. מוריה, וואו, וואו. וואו, פשוט וואו. מה? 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 איך הוא עושה את זה באמת? מדהים, מדהים. וואו. וואו, זה היה... לא, איך הוא עושה? זה המבטא שלו. מי זה? המבטא שלו. מה העניינים? אהבתי, וואו, וואו. אתה רוצה לראות? זה ארוך מדי, מוריה. למה את עושה את זה? היה לי סרטון של איזה רבע שעה. למה את עושה את זה? לפייסבוק. לפייסבוק, לא? את מעלה את זה לפייסבוק. לסרטון סוף שני. וואי! אני רוצה לעשות משהו. אני רוצה לעשות משהו. אתה יכול... שנייה, אבל לא, צריך את הירוק יותר אליך. אפשר. אבל למה הבנים שלי לא עושים? תיתנו גם להם. איזה אפליה, כולנו יש יותר שחורים. יאללה. גם אני יכול. חיוך כפיים. זה גריבי מיגו. גריבי מיגו. יש לסלטה אחורה. יאללה, נו. עצור, אני מקרב את הירוק. למה? אני רוצה שיפות. שמישהו יעשה פה פליפ אבל לא משהו. כן, תעשו סלטות, תעשו דברים טובים. יאללה. אני אעשה סלטה גדולה. אני עושה גלגול משטרתי 3. תעשה סלטה מרובעת. אני עושה כזה. מה אתה עושה? יוסי, רגע, אני אנסה לעשות סלטה. יאללה, עושים סלטה עם המוקסה. אני אראה לך ככה.
סלטות במועדון. יוסי, נראה ידיים, יוסי, תראה ידיים, לא. הם יפלו שמה, זה דפוק. לא, הם לא יפלו. יאללה, מי עושה? יאללה. מה השעה? מה השעה? 8... יוסי, לא את זה, לא, את זה. לא. 8 מה? לך תבדוק בשעון פה שיש פה.